מסתבר ששכחנו איזה חצי שעה, אז זה מספר 9, איזה מספר. זה מלא כאילו. אנחנו עברנו אחורה. איזה שם. שלום. שני הזמרים שלנו יושבים מקדימה. שני הזמרים עם השירים המוזרים. אוי, איזה שריפה נוראי, נוסעים שם פחמים. אנחנו עוד 95 קילומטר ואיך מגיעים לפלט. יאללה, רב, מכה לי כוח, נגמר עוד שנייה ספר, בוא נגיע כבר. נראה עוד שעה. חצי שעה. למה אתה מבין?